החיים קשים, קשים, במיוחד אם אתה עשוי מעץ. אין לי שליטה על החיים שלי. יש לי הרגשה שיש כוחות גדולים ממני שנוהגים אותי, נוהגים אותי, כמו שאומרת לאה שבת. אני פשוט תלותי, תלוי באחרים. מישהו אחר מושך בחוטים, ואני לבד. אין לי אף אחת. אני רוצה חברה מושכת, מישהי שקורצה מאותו החומר שאני קורצתי. עץ, טבעי ופשוט. אבל היום כמעט כל הבחורות פשוט לא אמיתיות. הן עשויות פלסטיק וסיליקון, וזה לא שאני לא יוצא איתן, להפך, זה כן שאני לא יוצא איתן, אני פשוט קשור לבית. אני רוצה קשר אמיתי עם בחורה איכותית, מישהי גזעית וחטובה, לא משנה מאיזה גזע חטבו אותה, אלון, בוק, אורן, ממש לא משנה. בחורה שלא אוהבת ליזום, אלא אוהבת שמפעילים אותה. שלא תדבר הרבה, כלומר, תשמור על דממת אלחוט. יאה, אני מדמיין אותה בחוטיני. לא, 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 בבייבי דול. ואם היא תהיה סגורה בהתחלה, בקופסה, אני אפתח אותה, את הקופסה. היא תקרא לי מריונטה, ואני אקרא לה את החוטים. אפילו לא אכפת לי אם היא תהיה זו שמושכת את החוטים בבית. באמת שלא. אני רוצה שנסתובב יחד וניצור גשרים שקשה להתיר. נכון, לפעמים יהיו פלונטרים, אבל זה חלק מזוגיות בריאה. ואז, כשהכל יתגשם, מה אז? מה יהיה? מה יהיה? תלוי.